היה לי מקרה של לקוח שהגיע אליי, שנכנס לאיזשהו לופ של חובות של מעל מיליון ש"ח, גם בתקופה מאוד קצרה, מעצם העובדה שהוא חתם לאח שלו ערבות על העסק. לא חשב שביום מן הימים חלילה יבואו ודרשו ממנו כסף, כי זה היה עסק מאוד רווחי, לא היה לו חובות, הכל דפק. הגיע למחזורים מאוד יפים של כ-100,000 שקל בחודש. הגיעה הקורונה, אותו עסק נקלע למצוקת תזרים מזומנים, ואח שלו, במטרה לנסות להציל את העסק ולהחזיק אותו בשיניים, הלך ונטל הלוואות מאותם בנקים וחברות האשראי. החברה קרסה, חובות התחילו לדפוק ולטפוח. התחיל לקבל טלפונים אנושיים מהבנקים, מחברות האשראי, מאותם גופים שהוא לקח מהם את ההלוואות, התחילו להתקשר אליו בלי סוף, להטריד אותו, מכתבים, עורכי דין פנו אליו, ממש רדפו אחריו. בן אדם נגמרו לו החיים, מכל העניין הזה של הסחרור של החובות שהוא נכנס אליו. בן אדם שהיה הייטקיסט, היה מרוויח משכורות יפות של כ-20,000 שקל בחודש, פנה אליי, לקחנו אותו להליך של הסדר נושים. תוך 1.5 חובות של מעל מיליון שקל נמחקו וסיימנו לו את התיק ב-138,000 ש"ח בלבד.